לא הספקת להגיד לכם שלום. אנחנו מאוד שמחים לארח את עומרי מור, פסנתר נפלא בבית ספר רימון. רוצה רק להגיד לכם שהשבוע, יש לנו שבוע מיוחד של שבוע פסנתר כולו, וכמו בכל שנה אנחנו מארחים במסגרת סדנאות עוז מוזס. המשפחה שלו הקימה קרן שתורמת לרימון וזה שכל שנה מתקיימות סדנאות של אומנים מחו"ל, והשנה זה כל שבוע יש פעילויות וסדנאות ג'יימס סשן והופעה של סנטרן מארצות הברית סיירס צ'סנט, ואני שמח שיש לנו הזדמנות כאן בצמוד לאירועים האלה לארח את עומרי ואת רונן שמואלי תכף אחרי הסדנה, לא קצת אחרי. ורק רוצה להגיד תודה לעמיקם על הרעיון ועל כל ה... על זה ש... אוקיי. לזוהר, לאיריס ובית ספר רימון שמקיים את הסדנות האלה מדי שנה. אתם יכולים להיכנס לאינטרנט ולבדוק מי היה פה. כל שבוע שני של ינואר, כל שנה, הם פה אנשים שמייצגים כלים שונים גדולים בתחום, והשנה זה פסנתר. טוב, פסנתר זה כלי מיוחד, כמו שאחד מהתלמידים הצעירים שלי אמר, אהב לצטט תמיד את מילים של יוני רכטר, פסנתר זה תזמור על שלמה, וזה באמת ככה, זה 80% מזה. זהו, אנחנו קצת ספונטניים בזה, דיברנו על כמה אפשרויות, אבל כמו במוזיקה הזאת, יש דברים, חלק מהדברים הם ספונטניים וחלק מהדברים הם מוכנים, אז ניתן לעומרי להמשיך, וזה היה הקטע הראשון, הקטע שהגעת. שומעים אותי? בוקר טוב לכולם, צהריים, אחרי שמכם. בשבילי זה עדיין בוקר. אז תודה לאלק ולעמיקם ולרוני ולאיריס, כל מי שראיתי עד עכשיו. אני פשוט קצת מצונן. תודה. אז הקטע שניגנתי הוא קטע שלי, אבל למעשה המנגינה היא מנגינה שלקוחה מהמוזיקה האנדלוסית הצפון אפריקאית. ובמקור המנגינה הזאת היא מופיעה בלי הרמוניה, בצורה כזאת. מנגינה די פשוטה, ופשוט מה שעשיתי זה פשוט הוספתי את הליין הזה שהוא קצת בא מעולם הרוק, מזכיר שיר של נירוונה, ו... אחר כך, מי ששם לב, הרמנתי את זה בעצם בצורה כזאת. חייל טוב. וכן הלאה וכן הלאה. אז זה בעצם העיבוד. יש לכם שאלות לגבי הקטע הזה, או בכלל? לגבי החיים? לא. אוקיי. אז אני דיברתי עם אלק והצעתי אולי שאולי אפשר לנגן קצת ביחד. אז אלק, אולי אתה יכול לארגן איזה בס ותופים או משהו כזה, או שאני ואתה נגן ביחד. יאללה, תביאי. שומעים אותי אגב, בסדר? לא חזק מדי. זהו, אני כאילו, לא כאילו, אני בכלל, כל העניין של בניית סולו, אני יודע שזה משהו שמתעסקים בו הרבה ומלמדים אותו. אני אישית לא כל כך מאמין בללמד בניית סולו, כי אני חושב שזה משהו טבעי שצריך לבוא ממקומות אחרים. אם אני
הדעה האישית שלי, זה שאם אתה תחשוב בסולו שלך לבנות אותו, אתה תקבל אולי סולו בנוי, אבל לא בהכרח סולו טוב. אז מה שאני מנסה לעשות כשאני מאלתר, אני מנסה כמה שיותר לא לחשוב על כלום בעצם, ופשוט להרגיש את הרגע, ושכל צליל בעצם, או כל פרזה או משפט, יגיד לי באופן הכי טבעי, יורה לי על המשפט הבא. זה כמו שאנחנו בשיחה, שאני מדבר איתך, ואז אם אני אחשוב איך לבנות את השיחה, אוקיי? נגיד אני בדייט, בחורה, אוקיי? ואני ארצה להגיע למטרה, אוקיי? בוא נגיד את זה ככה. ואני אחשוב כל הזמן איך להגיע לזה, איך להגיע לזה, איך להגיע לזה. בדרך כלל זה ייקח הרבה יותר זמן מאשר אם אני פשוט תהיה ממש ממש רגוע, יקשיב לה, לא יחשוב על כלום. מניסיון העבר שלי, היום אני עם בת זוג, אבל בימי רווקותי העוללים, מה שנוכחתי לדעת זה כשאני נמצא בסיטואציה כזאת, ככל שאני יותר לוקח את זה לאט ופחות חושב על איך לבנות את השיחה ואת הסולו, אז בעצם הדברים מגיעים הכי יותר מהר, הרבה יותר מהר ובצורה הרבה יותר אורגנית. אז אותו דבר לגבי הסולו. אני חושב שלא צריך לחשוב על לבנות סולואים. זאת אומרת, ככה לפחות אני עושה את זה. והרעיונות הריתמיים האלה באים פשוט בצורה טבעית. זאת אומרת, כבר אם שאני מנגן משהו, ואני אומר, אוקיי, אמרתי כבר עם זה, עם... בוא נעשה משהו יותר מעניין. זה וריאציה, וריאציה על משפט. וריאציה על מה שאמרתי קודם. וריאציה על מה שקודם אמרתי. אוקיי, עכשיו זה נשמע פשטני מדי, כי השתמשתי בו בכל מיני אלמנטים שאני מכיר, למשל 1-2-3-4-5-1-2-3-4-5-1-2 טריולות עם תת חלוקה של 5 1-2-3-4-5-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 1-2-
אבל... השאלה הבאה זה השאלה שאתה מדבר עליו. לא, אז אני חושב שלא. אני חושב שזה דווקא השלב הקודם. כי אם אני עכשיו אתחיל להתאמן על הארסנל של כל מיני פרזות מסוימות, אז זה אותו דבר בשיחה, אוקיי? אני, סליחה שאני מקביל את זה לדייט, אבל זה פשוט מה שעולה לי כרגע. זה כמו שאני פוגש את ליזי, ואני אתאמן כל הזמן על משפטי פתיחה או לכל מיני דברים, כן, ואני סטרן ג'אז, ואני פה, מה התחביבים שלך, ואני לא אהיה ברגע, אתה מבין? אז אני אומר דבר כזה, אלה רעיונות מוזיקליים, רעיונות שמישהו הראה לי ואהבתי אותם, שמעתי את זה באיזה דיסק כזה או דיסק כזה, במוזיקה כזאת או אחרת, ואני בוחר לאמץ אותם כי אני אוהב אותם. אבל אם אני אחשוב בצורה שחלטנית עליהם או בצורה יותר מדי מודעת, זה לא יקרה מהניסיון שלי. זאת אומרת, אז איך? אני פשוט חוקר מוזיקות. נגיד, איך אני שואב רעיונות ריתמי מכל מיני מוזיקות אחרות, מוזיקות עולם, מוזיקה מצפון אפריקה שאני יכול להרחיב עליה אחר כך, גנאווה, מוזיקה של כל מיני שבטים מכל מיני מקומות, ופשוט בוחר לאמץ אותם לתוך העולם שלי כי זה מעניין אותי. אבל אני לא חושב, אני אלמד עכשיו את המוזיקה של שבט ההוואר בדרום מרוקו כדי שיהיו לי רעיונות ריתמים לעשות. מאמץ זה כמו כל דבר שאני אוהב במוזיקה, אני בוחר ואני חושב שאולי אני יכול לתרום לי, אני מנסה פשוט לראות איך אני יכול בעצם לאמץ אותו לעולם שלי. אני יכול לתת לכם דוגמאות. אני קודם כל מנסה לעשות אותו, יצא לי נגיד להיות במרוקו 5 פעמים ולנגן עם כל מיני נגנים של מוזיקת גנאווה. מישהו פה, מי שמע על המילה גנאווה? אבל מי כן? רגע. שירים את היד. אף אחד. מישהו, אוקיי. גנאווה זה בעצם, בלי קשר לגנאווה, בכל אופן העולם של הג'אז היום, הוא בעצם... אם יצא לכם להיות בפסטיבל ג'אז, היום בעצם ג'אז זה מה שנקרא experimental music. יש מוזיקה מהקריבים, מוזיקה לטינית, מוזיקה מכל מיני מקומות, ובעצם הג'אז הוא הכי בולט היום כקונספט. אנחנו מנבנים תמה ומאלתרים עליהם. עכשיו, אני כל הזמן מחפש רעיונות חדשים, תמות חדשות, ופשוט מנסה למצוא רעיונות במוזיקות אחרות שהן לא בהכרח באים מג'אז. ומשם גם באים מקצבים אחרים, למשל, אני יכול להדגים לכם, שמעתי, זה משהו שיעניין אותך רון,
מישהו מכם שמע את המושג מודולציה מטרית? מטריק מודוליישן? אוקיי, זה אומר בעצם שאנחנו עוברים ממשקל אחד למשקל שני, אבל תוך שמירה על אותו פולס, על אותו ביט. יש למישהו פה מטרונום? כן, אני צריך כדי להדגים את זה. אולי מישהו מהפליקה. כן, כן, מעולה. זה דווקא טוב למתופף. מי מפה מתופף, אגב? אוה, זה בעיה. לא, לא, להפך, כי מה שאני... לחבר את זה לשם? אה, זה יהיה חייב. לא, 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 הוא יכול לחבר. הוא עכשיו. שלום למאחרים. למה איחרתם? סבבה. כולם שומעים את הקליק? אתה יכול קצת, אולי לשנות סאונד? זה קצת משהו יותר... פחות מפוזר, יותר... אז אני רוצה לדבר איתכם על משהו שנחשפתי לך במרוקו. אני אנגן לכם מקצב, אתופף לכם אותו, ואחר כך אנגן לכם אותו על הפסנתר. איזה פאטרן קצבי, ותראו איך בעצם אני עובר משבע רבעים לחמש, לעשר שמיניות, לשש רבעים ולארבע. בעצם אני אנגן את אותו פאטרן, אוקיי? וואן, זה הוואן. Okay? 1, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak dum, tak tak dum, tak dum, tak tak dum, tak dum, tak tak dum. שבע, נכון? מה שאני מבקש מכם זה רק להקיש את הוואן. זה הוואן. Tak dum, tak tak dum, tak dum, tak tak dum, tak dum, tak tak dum. שימו לב. Tak tak dum, tak dum, tak. Tak dum tak ta dum tak dum tak ta dum 2 3 4 5 2 3 4 5 2 3 4 5 1 2 3 4 5 tak dum tak ta dum I want לא השתנה, נכון? Tak dum tak ta tak dum tak ta dum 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 1 2 3 4 5 6 tak dum tak ta dum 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 tak dum tak tak dum tak ta dum tak tak dum tak ta dum tak tak dum tak ta dum tak tak dum tak dum tak tak dum tak dum tak tak dum tak dum 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 5 6 7 1 5 6 7. שימו לב, מודולציה הרבה. Five, one, two, three, four, five, one, two, three, four, five, one, two, three, four, five.
לשש, אוקיי? בעצם שיש את אותו פאטרן שזז ממשקל למשקל בעוד שהביט לא משתנה. זאת אומרת, אנחנו באותו ספייס, באותו אורך תיבה, כן, שפשוט מחלקים אותה בצורה שונה. תמשיך, תמשיך, למה הפסקת? טק דום, טק טק דום, טק דום, טק טק דום, טק דום, שבע, טק טק דום, טק דום, חמש, טק טק דום, טק דום, טק טק דום. Tak tum tak tatum tak tum tak tatum tak tum tak shesh tak tum tak tatum tak tum tak tatum tak tum tak tatum tak tum tak arba tak tum tak tak tum tak tum tak tak tum tak tum tak tak tum tak tum tak tak tum. Okay, אז אני ניסיתי לקחת את האלמנט הזה. עכשיו אתה יכול לסגור את הקליק. תודה רבה. ענית לי על השאלה. באמת? באמת עניתי? בלי לשים לב, דיברת על מה שנקרא, על הביוס של העניין. מה זה הביוס? ביוס זה החשיבה האריתמית של כל מה שאתה אומר. אה, זהו. וזה התאמן. אוקיי, אז לא כל מה שאני, קודם כל, אני לא מספיק ברמה כדי באמת לעשות את כל מה שדיברתי עליו בזמן אמת, אבל אני עובד על זה. אבל אתם צריכים לדעת שהחשיבה הזאת של מודולציה מטרית וכל ה... פילוסופיה הריתמית הזאת באה בעיקר מהודו. זה בעיקר אופייני למוזיקה הודית, שאני מודה שאין לי מושג וחצי מושג במוזיקה הודית. זה אוקיינוס, זה ים, זה משהו שאפשר ללמוד. אבל כשהייתי במרוקו וראיתי את השבט הזה, הווארה, מנגנים שבע ואז חמש, אז זה המקרה היחידי שנתקלתי בו באפריקה לסוג כזה של עניין. ואז מה שעשיתי זה ניסיתי, תוכל לתת לי עוד פעם קליק? אבל, סליחה. תשאיר את זה פה כבר. אתה יודע, בוא נשים את זה קצת על 30. הייתי צריך לכתוב עיבוד למקום המתחרה, שטריקר, ניו סקול, שאני מלמד שם, באבונותיי. ופשוט... אל תלכו לשם, זה מקום גרוע. רימון, רימון זה המקום. כמה זה היה. אז פשוט היה לי רעיון לקחת את הקטע Lush Life. מי מכם מכיר את הקטע Lush Life? של בילי סטריון. אוקיי, מגניב. שהקורס שלו... ולקחת אותו רעיון, אמרתי, אוקיי, בוא אני אתחיל ב-3, אחר כך ב-5, ואחר כך ב-7, ונראה מה יצא. ויצא משהו כזה. שלוש, נכון? Two, three, four, five. Two, three, four. Pretty cool, no? Yeah.
זה בעצם הרעיון של, גם יכול להיות שזה עונה על השאלה של רוני, של לקחת אלמנט מתרבות אחרת שלא קשורה בהכרח לג'אז, ולאמץ אותה באחד הקטעים שהכי מזוהים עם הקלאסיקות של הג'אז, כמו לשלייך. אז משם בא לי הרעיון. אבל זה בכלל חלק ממה שרציתי לדבר איתכם. רציתי לדבר איתכם על דבר שאולי ישמע קצת מוזר, אבל אני קורא לו אותנטיות. כי אני מרגיש שבעולם של היום, אתם יודעים, אנחנו, יש לנו כל כך הרבה ידע, ואנחנו עושים להמון מקומות ללמוד מוזיקה, אבל יש לי הרגשה ולעוד אנשים שיש איזה סוג מסוים של פס ייצור של מוזיקאים, שכולם נשמעים אותו דבר. זה, כמובן שזה לא, זאת הכללה, אבל, אבל זה, זה, אני מרגיש שבעידן שבו אנחנו חיים, אנשים פחות חשוב להם להיות אינדיבידואליים. ואני חושב שחשוב שאתם כתלמידים למוזיקה, אגב, גם אני עדיין תלמיד, ואני ורוני לומדים אצל אותו מורה לקלאסי, פרופסור בן 85, שקוראים לו בנימין אורן, וזה לא נגמר. הוא היה מורה של רבים וטובים של יוני רכטר ושל כל מיני חבר'ה, אז זה לא נגמר להיות תלמיד, אבל כשאתם כרגע בשלב הזה שאתם נמצאים ולומדים בצורה אינטנסיבית לקראת תואר וכולי, חשוב מאוד שכל אחד מכם ימצא את הדרך שלו, ואני לא אומר לא לעשות שיעורים בקונטרפונקט או בהרמוניה או דברים כאלה, אבל מה שאני אומר זה שתנסו להיות כמה שיותר קרובים לעצמכם ולחפש את המסלול שלכם, כי העולם לא צריך אלף סקסופוניסטים שנשמעים אותו דבר או אלף סנטרנים שנשמעים אותו דבר, ולצערי זאת המגמה שאני רואה היום. זה כמובן דעה אישית שלי, יכול להיות שאתם לא חייבים להסכים עם זה. אז אני חושב שאין לזה בדיוק, זה קשה ללמד בן אדם למצוא את המסלול שלו, אבל צריך להיות מאוד מאוד קשוב לעצמך, ואם בא לך ללמוד נושא שהוא איזוטרי, לנסוע להודו וללמוד, לא יודע, מוזיקה הודית, תעשו את זה. תלכו אחרי מה שבאמת מעניין אתכם. עכשיו, יש לכם שאלות? עכשיו, מישהו? רוני? מה לדעתי התכונה? וואו. כולם שמעו את השאלה? מה לדעתי התכונה הכי חשובה לפסנתרן? אבל אתה יכול לפרט יותר? אני קודם כל אני מסכים איתך, אבל לא הבנתי את השאלה. תראה, מה זה התכונה? פסנתרן, אתה יודע, יש פסנתרן שמנגן באך, שוברט, רחמנינו, יש פסנתרן שמנגן ג'אז, יש פסנתרן שמנגן סלסה. התכונות שלהם הן שונות. אדי פלמיירי, הפסנתרן, לא צריך לדעת מה שלנגלנג יודע, ולנגלנג לא צריך לדעת את כל מה שברד מלדאו יודע, וברד מלדאו לא צריך לדעת את כל מה שאדי פלמיירי יודע. וכולי, אז זה תלוי באיזה מוזיקה אתה מתעסק. אני לא מאמין שיש כזה פסנתרנות, שיש דרך אחת לנגן פסנתר. אני לא מאמין בזה. זה קודם כל. אז אני לא יודע, איזה מוזיקה אתה עושה? מה אתה מחפש? אני בדרך כלל עושה עכשיו עיבודים לשירים. סבבה, אז מה שהייתי עושה במקומך, אז הייתי בודק מה עשו האנשים שאני הכי אוהב בתחום הזה של עיבודים לשירים, באיזה ז'אנר שזה לא יהיה. מה הם עשו, מה המסלול חיים שלהם, אצל מי הם למדו, ומנסה לעשות את אותו דבר. פשוט ככה. זה הדבר שהכי כאילו משדרג את הנגינה בסופו של דבר, כי
לחלוטין. אבל לא רציתי להגיד את זה כדי שסתם תינוקת. לא, כן, אבל זה לא קשור אחד לשני. תראה, יש נגני בלוז שלא יודעים איפה זה דו על הפסנתר, ולא יודעים כלום בתיאוריה, והם מנגנים מדהים. מה? כמו, כן, חיות זו הגדרה גם. מה זאת אומרת? מנגנים, כן, ופשוט מנגנים שבא לך לבכות, אוקיי? אני ראיתי כל מיני סוגים של מוזיקאים. אני מאמין שיש כל מיני סוגים של מוזיקאים. ושוב, הידע שאנחנו צריכים לנסות להשיג תלוי בסוג המוזיקה שאנחנו רוצים לעשות ובמה אנחנו רוצים לעשות. אז שוב, כדי... איבדתי קו המחשבה. איך הגענו לזה? תכונה של פסנתרן, אז אין דבר כזה, לדעתי, וזה מתחבר קצת למה שאמרתי קודם. תחפשו את הדרך שלכם. זאת אומרת, זה לא, אם אני אתאמן עכשיו, אם תתאמנו אולי על קלאסי, ואז תלמדו ביבופ, ואז תלמדו דברים אחרים, זה לא אומר בהכרח שלמישהו ירצה לקנות את הדיסק שלהם, שלכם, ויהיה לו מעניין להקשיב לכם. כן? אז זה לא... יש מסלול שכל אחד צריך למצוא, כל אחד צריך למצוא את המסלול שלו. זאת האמונה האישית שלי. ואני מדבר איתכם, אני בן אדם די בתחילת הדרך שלי, אבל... אז אולי אתם לא צריכים להקשיב לי, אבל זה מה שאני חושב. יש עוד שאלות? איך אתה פרקטי, טס לחול ולומד מוזיקה? זאת אומרת, עם מי אתה מדבר? זהו, שאלה טובה. אני ניגש לביזנס. העניין הוא של ספציפית... לא, איך הגעתי להיות במרוקו, אני מנגן עם מתופף בשם קרים זיאד, מישהו מכם שמע עליו? הוא היה מתופף של ג'ו זרמינון ברקב סינדיקייט, ג'ו זרמינון ניגן עם מיילס דייוויס, והוא ניגן איתו, ופשוט יצאתי איתו קשר דרך הפייסבוק ושלחתי לו מוזיקה שלי, ולקחתי אותו לגיג שלי, שכרתי אותו, הוא הסכים לבוא לנגן, ואז, אתה יודע, נדלקנו אחד על השני, והוא שכר אותי לרקב שלו, ואז הוא הזמין אותי לנגן במרוקו בפסטיבל הגנאווה, וזה היה מדהים. ואז הקלטתי את האלבום שלי שעוד לא יצא, וגם לקחתי כמה נגני גנאווה ממרוקו, וככה זה תהליך, זה כמו וירוס, אתה יודע, זה מדבק. אז אני לא יודע, זה לא שאני מופיע כל הזמן בעולם, אבל יוצא לי פשוט לנגן עם נגנים. אני בר מזל שיוצא לי לנגן עם קרים זיאד ועם אבישי כהן, הבסיס, ואבישי כהן החצוצרן גם, וכל מיני דברים כאלה. וזה פשוט קורה, אבל אני עדיין לא בשלב שאני עושה את זה פול טיים, אבל משם השאיפה. זה עונה קצת על השאלה? לא יודעת איך נגיד, אם אני עכשיו בא לי לעשות משהו כזה. בא לך לעשות מה? לא יודע, לטוס לאיזה ארץ עם מוזיקה שאהבתי ו... סטטוס? כן, אבל אני אגיד, אתה יודע... לא יודע, אתה לא חייב להופיע במקום הזה. קודם כל, אתה יכול סתם לטוס באמת לכל מדינה שהיא הודו, סנגל, מרוקו, ופשוט לנסות למצוא שם מורה ולקחת אצלו שיעורים, זה דבר ראשון. זה מה שאני הייתי עושה פשוט במקומך. זה עולה לך על השם? תיאורטית ופרקטית. זה גם, אלא אם כן, אתה מנגן עם מישהו שגר במקום כזה והוא מזמין אותך לנגן איתו, ואז אתה יוצר את ה... בואו ננגן קצת, אני מרגיש שאנחנו מדברים יותר מדי. אלק, אתה רוצה שננגן את זה משהו? זה ממש מעניין, ואני זוכר, פעם ראשונה פגשתי את עומרי בירושלים, שנים נגרנו עם ארני לורנס, סקסופוניסט אמריקאי שהיה בא לביקורים לארץ, ואחרי זה הוא נשאר פה, אשתו ישראלית, וארני היה שם איזה קסם, הסתובבו סביבו מלא ילדים, ואחד מהם היה עומרי, בן 14, זה היה סוף שנת 90. לפני שנתיים. ארני, אפשר לדבר קצת עליו.
אבל משהו מיוחד ש אני חושב ש אי אפשר להיות מושפע ממנו. יש יש כמה נגנים בארץ שגלדו איתו, הוא אני חושב שהוא לימד אותנו לדעתי דבר הכי בולט אצלו היה זה שהוא לימד להיות את הרגע במוזיקה. ועומרי דיבר לגבי דברים אינדיבידואליים והשפעות וכאלה, ואני ראיתי מלכתחילה, עוד לא הכרנו כל כך, שהילד הזה יש לו כבר אז, היו דברים משלו. אז איכשהו, זה אחד מה... אחד מהדברים שאני זוכר, זה זה. אין לי מושג מה הולך לעשות. Thank you.
ישראלי, אלק קאט. יס. אני חייב לספר סיפור עכשיו, שכשהייתי בתקופה היא בן 14, אפילו פחות, לפני שנתיים, אז ארני לורנס, אז אלק בא, בדיוק חזר מניו יורק, אני חושב, יכול להיות, ולמד אצל ברי הריס. מהונה, לא זוכר, מאיפשהו, וארני אמר לי, עומרי, תקשיב להרמוניות של אלק, אז אני הייתי מאוד לא מפותח מבחינה הרמונית, הייתי מנגן בלוז ככה, דברים כאלה, ואלק הגיע והדגים לנו, זה משהו, נראה לי סטלה בסטארלייט, וניגן בהרמוניות כל כך יפהפיות, וארני אמר לי, תקשיב להרמוניות של אלק, וצ'ק אימא, אז כל הכבוד גם שהיית בתקופה ההיא, ונתת לנו מ... אתה יודע, בתור ילדים צעירים, הגעת והגעת בצורה כל כך... זה די הדדי, כי... כי... אז היה אפשר ללמוד אחד מהשני, ואני תמיד היה אוהב ליצור מצבים של שני סקסופוניסטים או שני פסנתרנים מהקצוות שונים של המקום. אגב, מה שהגענו, איך קוראים לזה? אתה זוכר? טריט סטייל של ג'ימי גריסון, כן, זה בלוז כזה לא כל כך מוכר, של ג'ימי גריסון בסיס, שארני גם בין השאר ניגן איתו. לאן נמשיך מפה? לאן נמשיך מפה? אולי אני נגן לכם עוד איזה קט, אולי, יש לכם עוד שאלות? אולי? במקרה? אוקיי, אז אולי נגן עוד איזה סולו? כן, בבקשה.
מציע את הקטע? שירים יד. או, יפה. איך קוראים לקטע? יפה. אז זה בעצם, זה עיבוד כזה שעשיתי ל-You and the Night of the Music. במקור הקטע לדעתי הוא בדומינו, אם אני לא טועה. אני מכיר את הקטע מדיסק של גרד. מה אתה אומר? יכול להיות, אני מכיר אותו בדומינו מביצוע של ביל אבנס מדיסק שנקרא אינטרפליי, דיסק מדהים, ופשוט נורא אהבתי את הקטע הזה תמיד בגלל המהלך הלא שגרתי שלו ש... האמת שבדרך כלל נורא קלאסי, נורא בכי. נורא טנגו גם. התחלתי להתעסק עם הקטע, וקודם כל העברתי אותו חצי טון מתחת, שזה כבר מקבל גוון אחר, יותר אפל. זה הדבר הראשון. מי יכול להגיד לי באיזה משקל זה היה? 5, נכון. פרט למקום אחד, שיש את ה... תיבה של 6. זה פחות או יותר, וכתבתי לזה איזה מין אינטרלוד. קטע אמצעי. זה מביא אותי לעוד משהו שאני רוצה לדבר איתכם, שהרבה פעמים, לפעמים אנחנו צריכים לנגן קטעים מסוימים, כי יש לנו גיג כזה או אחר, או אנחנו צריכים לנגן איזה סטנדרט כלשהו, ולא ממש בא לנו את זה. קרה לכם שאתם צריכים לנגן משהו ולא היה לכם בא? לא היה לכם בא לנגן את זה? קרה, נכון? זה קורה לכולנו. אנחנו אוהבים לנגן, אבל לא שאומרים לנו, אתה חייב לנגן את זה. הדרך שלי להתמודד לפעמים עם דברים כאלה היא להפוך את זה לאישי. כשאני צריך לנגן איזה קטע, ספציפית את הקטע הזה אני מאוד אוהב, אבל אם יש קטעים שאני מנסה תמיד לחשוב כאילו אני כתבתי את הקטע הזה. ואחד הטכניקות הטובות זה לקחת סטנדרט ופשוט לכתוב לו אינטרלוד, כמו שעשיתי. יצירה אחרת בתוך יצירה. ואז שאני ניגש לנגן את הקטע הזה, זה כבר לא אותו דבר, אני ניגש לנגן את זה כאילו זה קטע שלי, והסולו נשמע אחרת, והכל נשמע אחרת. אז זה טיפ שיש לי לכם, כשאתם צריכים לנגן איזה משהו, תמציאו לו איזה משהו קטן, אפילו איזה אקורד נוסף, ותראו מה זה עושה לכם, כשתיגשו לנגן אותו, אתם לא תיגשו באותו state of mind, מה שנקרא, באותו... You end the night, end the music, את והלילה והמוזיקה. אני חושב שכתב את זה... קרן שוורץ, לא זוכר, קטע מאוד מפורסם, פרק סינטרה, ביצע אותו. יש לכם עוד שאלות לגבי הקטע, הביצוע, משהו? יש שתי שאלות. כן. הראשונה, הסאונד. כן. אוקיי, על סאונד, האמת שזאת שאלה די מעניינת. כמה מפה הם סנטרנים, מהחבר'ה? וואו, הרבה. אוקיי. האמת שלרוב סנטרני ג'אז, לא לרוב, אבל הרבה מאוד מסנטרני ג'אז וגם מסנטרני הקלאסי, לא משקיעים כל כך בסאונד, כי פסנתר זה כלי מאוד בעייתי. ברגע שאתה לוחץ, הכל נלחץ. זאת אומרת, לא צריך להתאמץ בכדי להפיק צליל, בעוד שבכינור אתה צריך להתאמן שנה רק כדי לא לחרוק או חצוצרה או כלים כאלה. אז יש לנו בעיה, כי הרבה יותר קל לנו להפיק צליל, אבל מצד שני אנחנו לא עובדים על הצליל. אז האמת שאני, בגלל שקרה לי איזה מקרה בידיים שלא יכולתי לנגן 3 שנים, אז הגעתי למורה בשם שושנה כהן, מבשרת ציון ליד ירושלים, והיא ממש עזרה לי לנגן, ואני חושב ש... אם אהבתם את הסאונד שלי, זה הרבה בזכותה. היא לימדה אותי המון דברים שאני לא יכול כל כך להעביר אותם בזמן שיש לנו פה, אבל הרעיון באופן כללי זה להקשיב פשוט. להקשיב. כי לא לנגן מהידיים, לנגן מהאוזניים. להקשיב למה שיוצא לך. זה יפה, זה יפה, זה יפה. סאונד, פשוט להקשיב.
להקשיב. להקשיב למה שיוצא. זה בכלל הדבר הכי חשוב במוזיקה לדעתי. לפעמים אנחנו, זה נראה כל כך טריוויאלי, אבל אנחנו שוכחים את זה, כי אנחנו מתאמנים ועושים כל מיני דברים, ואז יוצא שאנחנו באים ומנגנים ולא מקשיבים למה שיוצא. אף אחד מכם לא מנגן ככה, אני פשוט אומר בהגזמה שהדבר הכי חשוב הוא להקשיב.